DTEK 50 מבית בלקברי. נכון, בלקברי. נתחיל בפתיחת קופסה, זהו כפי שאמרתי ה-DTEK 50 שהוכרז ביולי 2016 ועכשיו הוא מתחיל להיות משווק בישראל. אנחנו רואים למטה יש את הלוגו הגדול של בלקברי, Secure Smartphone, Powered by Android, Touch Screen. כן, להזכירכם, בלקברי היום מכשירים עם מערכת הפעלה אנדרואיד. כאן יש לנו את הנתונים, מי שזה מעניין אותו יכול לקרוא. בחלקו העליון יש לנו את מה הוא מכיל, מתן, ערכה, יבואן, אקסל טלקום, והמון המון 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 מידע בכמה שפות שאתם רוצים. זה מי שרוצה לקרוא, מדבקות שנועלות את המכשיר, ובואו נפתח אותו. אז כחלק מההקשבה לקוראים על סכין שהוא פשוט, החלטנו לעבוד עם סכין יותר מקצועית. נפתח את הטלפון, אם הוא ייתן לי, כאן וכאן. ובואו נראה. DTEK 50. בבקשה. אז דבר ראשון אנחנו רואים את המכשיר. נוציא אותו ונשמור אותו לעוד מעט. כאשר בקופסה יש לנו את המפתח למגירת הסים שתכף נשתמש בו. יש לנו את המדריך התחל כאן, Start Here, עברית ואנגלית, עם כל המפרט שעכשיו אני אעבור איתכם. יש לנו את תעודת האחריות, למי שעוד ממלא אותה, ספרי אזהרות במגוון שפות, כולל בעברית, מידע בטיחות, מידע בעבור קרינה בלתי מייננת, שיבואנים בארץ מחויבים לשים. עוד ניירות, זה לא נגמר חברים. והסכם רישיון לפתרון בלקברי. מי שרוצה מוזמן לקרוא את הכל. לא אנחנו, לא כרגע. מטען USB, די סטנדרטי. כאשר אני לא יודע כמה נוכל לראות, לא משהו מיוחד. ותאמינו או לא, יש לנו שקית נוספת, אוזניות, כמו שהיום כבר יבואניות שוכחות לשים, אבל יש לנו אוזניות. של כל הגומיות כבר אני לא אצטרך. מה עוד יש בקופסה? כלום. אז זהו ה-DTEK 50 של בלקברי. נקלף את הניילון הזה. יש פה עוד פרטים. הדבר הראשון שרואים הוא גב המכשיר, הוא גב מחוספס, לא קרמי ולא פלסטי, סוג של סיליקון מחוספס, שכמובן יש לנו את הבלקברי, הסמל. בחזית שלנו יש, הוא מגיע עם מדבקה על הזה, אז כרגע אני לא אסיר אותה, אבל יש לנו את המסך. המסך הוא 5.2 אינץ' ברזולוציית Full HD, זה אומר 1080 על 1920, כאשר ה-PPI, צפיפות פיקסלים, היא 424. המסך הוא IPS LCD. הגודל שלו, מי שממש שואל, זה 147 על 72.5 על 7.4 מילימטרים. העובי שלו דק יחסית. עכשיו אם נעבור על הכפתורים, יש לנו בצידו הימני, יש לנו את הכפתורי עוצמת השמע של העלאה והורדה. רגע שנתפוס אותם. ויש לנו, הנה, ויש לנו את מגירת הסים. כאשר מגירת הסים, אם נפתח אותה, נוכל לראות שהיא גם לכרטיס סים אחד וגם לכרטיס זיכרון, כרטיס זיכרון של עד 256 גיגה-בייט. נחזיר אותו חזרה. ויש לנו כפתור, אז כל מי שהתבלבל, לא, זה לא כפתור ההפעלה, אלא זה הכפתור הייעודי של בלקברי, שאפשר למעשה לתכנת אותו לכל מה שאתם רוצים שהוא יעשה. יפתח את המצלמה, יפתח את מגירת אפליקציות וכו' וכו', הוא ניתן להגדרה. בצידו השמאלי יש לנו את לחצן ההפעלה. צריך להתרגל, זה טיפה מוזר, אבל יש את לחצן ההפעלה בצידו השמאלי. זאת אומרת, זה כפתור הייעודי, ופה, צד שמאל, כפתור ההפעלה. גם בחזית יש לנו רמקולים סטריאופונים, וגם בגב המכשיר יש לנו רמקול סטריאופונים, אני אקרב שתוכלו לראות. יש לנו כאן סט אחד של רמקולים, כאן סט אחד של רמקולים, נורא קשה לראות אבל יש, קטן, הנה. ואם אני הופך אותו גם, יש לנו בחזית סט אחד של רמקולים, ולמעלה סט אחד של רמקולים. עוד בחזית יש לנו את מצלמת הסלפי, שהיא מצלמה של 8 מגה פיקסל במפתח צמצם של 2.2, צילום וידאו 1080p, ובגב המכשיר יש לנו את הפלאש והמצלמה הראשית, שהיא מצלמה של 13 מגה פיקסל במפתח צמצם של 2.0, צילום לא ב-4K, ב-1080p Full HD. זה מבחינת המכשיר. הסוללה היא לא סוללה נשלפת, אי אפשר לפתוח, זה אומר אי אפשר. יש בפנים סוללה של 2610 מילי אמפר, סוללה מובנית בפנים. כאמור, המכשיר מריץ את מערכת האנדרואיד. עוד למטה יש לנו מיקרופון, ויש לנו את שקע המיקרו USB, ובחלקו העליון יש לנו מיקרופון ואת שקע האוזניות. מי ששאל את עצמו, אז המעבד הוא מעבד של קואלקום, הסנאפדרגון 610, כאשר המעבד הגרפי הוא אדרנו 405. הנפח אחסון שלו, נפח בדגם הזה לפחות מה שיש לנו פה, הוא 16 גיגה בייט אחסון פנימי ו3 גיגה בייט רם, זיכרון הפעלה. אז זהו ה-DTEK 50, עם כמה מאפיינים ייחודיים משלו. הסקירה המלאה תבוא בקרוב. אני הייתי רון פיירמן, עד לסקירה הבאה, תהנו.